אחיי ואחיותיי, אזרחי ישראל, לפני שעה קלה יצאו ישראל וארצות הברית למערכה משותפת, מבצע שאגת הארי. מטרת המבצע, לשים קץ לאיום ממשטר האייתולות באיראן. בשעה זו תוקף צה"ל מטרות של משטר הדיכוי, מתקנים של משמרות המהפכה והבסיס, ויחד עם צבא ארצות הברית, אתרי טילים בליסטיים שמאיימים הן על ישראל והן על כוחות ארצות הברית. מבצע זה יימשך ככל הדרוש. במשך 47 שנים קרא משטר הרשע באיראן מוות לישראל, מוות לאמריקה. הוא רמס את אזרחי ארצו. הוא הטיל מורא על עמי האזור. הוא פרס רשת טרור מסועפת בעולם כולו. הוא השקיע משאבים עצומים לפתח פצצות אטום ועשרות אלפי טילים שנועדו, כפי שהוא הגדיר את זה, למחוק את ישראל ממפת העולם. הוא חימש גם את שלוחות הטרור סביבנו, בעזה, בלבנון, בסוריה, בעיראק, בתימן, ביהודה ושומרון. והוא הקיז את דמנו. אבל אם מישהו היה צריך הוכחה נוספת לגבי טבעו הרצחני של משטר האייתולות, הוא קיבל אותה בחודש שעבר. כי כולנו ראינו איך משטר האימים הזה בטהרן ביצע טבח המוני חסר תקדים באזרחי איראן עצמה. הוא רצח בדם קר אלפי ילדים, מבוגרים, זקנים. רבבות נאסרו, עונו, הושפלו. ולמה? רק בגלל שהם ביקשו לעצמם חיים של חירות וכבוד. במלחמת התקומה ובמבצע עם כלביא, חיילינו הגיבורים היכו שוק על ירך את משטר האייתולות ושלוחיו. אבל חיית הטרף הפצועה לא חדלה מניסיונותיה להשתקם למען אותה מטרה, כדי להשמיד אותנו. בחודשים האחרונים הרודנים באיראן זוממים לבנות מחדש את יכולות הגרעין והטילים שלהם ולהטמין אותם מתחת לאדמה, ושם לא נוכל לפגוע בהם. אם לא נעצור אותם עכשיו, הם יהיו חסינים. ולשם כך, הנציגים שלהם במשא ומתן מנסים להרוויח זמן במשא ומתן עקר ושקרי עם ידידינו האמריקנים. אבל הרודנים באיראן טעו טעות מרה. כי ארצות הברית לא קונה את השקרים שלהם, ואנחנו לא נשב בחיבוק ידיים כשמרחף מעלינו צל ההשמדה. ולכן יצאנו כעת למבצע שאגת הארי, פעולה שהיא עוצמתית הרבה יותר ממבצע עם כלביא, שהיה מאוד עוצמתי. אנחנו עושים זאת בשילוב זרועות מלא עם ידידינו בארצות הברית, תחת ההנהגה האמיצה של הנשיא טראמפ. יחד עם ארצות הברית נכה קשות במשטר הטרור. ניצור תנאים שיאפשרו לעם האיראני האמיץ לפרוק מעליו את עול המשטר הרצחני הזה. במהלך מבצע עם כלביא שאלו אותי פעמים רבות, האם הפלת המשטר היא המטרה של המבצע בנוסף להרחקת איום הגרעין והטילים? ואני השבתי שזו לא הייתה המטרה, אבל זו בהחלט יכולה להיות התוצאה. ואכן זה בדיוק מה שהחל לקרות כשמיליוני איראנים יצאו לרחובות. ועכשיו ניתנת להם ההזדמנות ליטול את גורלם בידם. אזרחי ישראל, כמו בעם כלביא, גם בשאגת הארי, נידרש כולנו לאורך רוח ולתעצומות נפש. כי יהיו מחירים, ואולי גם מחירים כבדים. אבל אני יודע, אילו כוחות מופלאים טמונים בעם שלנו, אילו כוחות מופלאים טמונים בכם, אזרחי ישראל. מאז שהחלה מלחמת התקומה, עמדנו יחד, וגם היום נעמוד יחד, בגבורה, באחוות אחים, בערבות הדדית. אני מבקש מכולכם, שמרו בקפדנות על הוראות פיקוד העורף, כי אתם כבר יודעים, ההוראות האלה מצילות חיים. צפויים לנו ימים מאתגרים. כל פעולה צבאית כרוכה בסיכון. אבל הסיכון לא לפעול גדול לאין שיעור. כי אם לא נפעל, נקבל איראן גרעינית, איראן עם רבבות טילים בליסטיים, איראן שתפעל להשמיד אותנו ותהיה חסינה לפעולות הנגד שלנו.
כעם חפץ חיים, אין לנו ברירה אלא לצאת למערכה. אלא שהפעם אנחנו עושים זאת עם הכוח האדיר המשולב של מדינת ישראל וארצות הברית של אמריקה. מכאן אני מבקש לפנות לאזרחי איראן. אתם אזרחי איראן, והצבא האיראני, הארטש, אתם לא האויבים שלנו, ואנחנו לא האויבים שלכם. יש לנו אויב משותף, הכת הרצחנית של האייתולות שהשתלטה עליכם, באמצעות כוחות הדיכוי של משמרות המהפכה והבסיס. הם אלה שדרדרו את המדינה הנפלאה שלכם, דרדרו אותה לשפל המדרגה. הם אלה שטבחו בכם, בהמוניכם. ולכן, בתיאום מלא עם ידידי נשיא ארצות הברית, אני אומר לכם, כל מי שיניח את נשקו, כולל בקרב כוחות המשטר, יבטיח את שלומו ויבטיח את עתידו. העם האיראני על כל חלקיו, הפרסים, הכורדים, האזרים, הבלוצ'ים, האבחזים וכל שאר אזרחי האומה הנפלאה הזאת. זאת ההזדמנות שלכם להקים איראן חדשה וחופשית. קחו את גורלכם בידיכם. הרימו ראש, שאו מבט אל השמיים. כוחותינו שם, טייסי העולם החופשי, כולם באים לעזרתכם. Help has arrived. ואני מאמין שלא ירחק היום שישראל ואיראן החופשית ישלבו ידיים לטובת הביטחון והשלום, לטובת הקדמה והשגשוג. אזרחי ישראל, אני מבקש להודות מעומק ליבי לנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, לעם האמריקני, לצבא האמריקני. הנשיא טראמפ הוא לא רק גדול ידידיה של ישראל בבית הלבן בכל הזמנים, הוא גם מנהיג נחוש של העולם החופשי. הוא משאיר מבט אל הדורות הבאים, מחליט מה טוב לאמריקה, ואחר כך פועל מתוך אחריות ואומץ. יחד אנחנו מביאים אור גדול לכל מי שנטועה בו שאיפת החופש האנושי. בשמכם אזרחי ישראל, אני מצדיע למפקדי צה"ל וחייליו, לחיל האוויר שלנו, לאגף המודיעין, למוסד, לנשות ואנשי כוחות הביטחון, לנשות ואנשי כוחות ההצלה. אני מצדיע להם על עוז רוחם ועל עוצמת עשייתם. ואני אומר לכם, עם שלם עומד מאחוריכם. עם שלם נושא תפילה להצלחתכם. אחיי ואחיותיי, בעוד יומיים נחגוג את חג הפורים. לפני 2,500 שנה, בפרס הקדומה, קם עלינו צורר עם אותה מטרה בדיוק, להשמיד כליל את עמנו. אבל מרדכי היהודי ואסתר המלכה, באומץ ליבם, בתושייתם, הצילו את עמנו. באותם ימי פורים, הפור נפל, והמן הרשע נפל יחד איתו. גם היום, בחג הפורים, הפור נפל, וסופו של משטר הרשע ליפול גם הוא. הנביא עמוס אומר, אריה שאג מי לא יירא. במבצע שאגת הארי אנחנו שואגים, אל תירא ישראל, כי גור אריה הלא אתה. נעמוד כאיש אחד בלב אחד, ובעזרת השם נבטיח את נצח ישראל.